טוב, בואו נלמד איך מכניסים תוכנה לאתר. אז מתחברים לאתר ובוחרים חדש תוכנה. התוכנה שלנו זה התוכנה הזאת שממירה קבצים של PDF לוורד. בואו נעתיק כבר את השם שיהיה לנו, וכאן בעצם מכניסים את השם. לשים לב בלי כל מיני רווחים ומספרים. ועכשיו הגיע הזמן לתיאור. פשוט מכניסים כאן את התיאור, מתרגמים לעברית, לדוגמה התוכנה ממירה קבצי PDF לקבצי וורד הניתנים לעריכה. כמו שאתם שמים לב, אני פשוט קורא ומתרגם. התוכנה את כל חושבים כאן עוד כל מיני, לדוגמה תוכנה לא צריכה קורבט בשביל לפעול. התוכנה כוללת וזהו, בלי כל מיני שטויות. שימו לב שלא יהיה שגיאות כתיב. וזהו, סיימנו את התיאור. יורדים הדיון, עושים פתוח לתגובות. שנת יציאה זה 2011 כמו בדרך כלל. הגודל של הקובץ הוא לא רשום פה, אז אני כבר הכנתי את עצמי מראש. אני יודע שמה שהעליתי זה 6.36. גרסת שחרור זה לפי מה שרשום 3. פחות הפעלה. מכיר את התוכנה, אז היא עובדת בכולם. והשרת, בואו נוסיף שרת ראשון, שרת שני, מוסיפים. שימו לב לשים את השם של האתר בסוף של הקובץ. אתם ממלאים כאן וכאן סיסמה N, ובוחרים את הקטגוריה, רק קטגוריה אחת. ותוכנת המרה, כנ"ל תגים, לבחור איזה 4 לפחות. זה מה שהמשתמש בדרך כלל לחפש כדי למצוא את התוכנה. המרה, קבצים, לפחות 4-5, ובוחרים תמונה. כמו שאתם רואים אין פה תמונה, אז אני לקחתי מגוגל. נשמור את התמונה, נקרא לה 3 ונבחר אותה. בחרנו, מחכים שהיא תעלה, ואחרי שהיא עלתה רואים, מחכים כמה שניות ולוחצים להשתמש תמונה ראשית, רואים שזה יתעדכן פה. וזהו, בעצם סיימנו. אנחנו מגישים לאישור, וזהו, כמו שאתם רואים לקח לי 3.5 דקות. זה לא מסובך, שיהיה לכם הצלחה.